שבת שלום, אחים יקרים, אחים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום לכולם. הנה אנחנו נמצאים על פתחה של שבת, ראש חודש, שבת וראש חודש, פרשת תזריע מצורע. ובפסוק כתוב, וביום השמיני ימול בשר עולתו. ברית מילה, איזו מאורע, מזכיר לנו שמחה, איזה כיף, נולד בן זכר. כמה שמחה גדולה, באים אורחים, מזומנים, חברים, מכרים וידידים, עושים אירוע ועושים ברית מילה. רבותיי, הגמרא מסכת שבת אומרת, כל מצווה שמסרו ישראל נפשם עליה עדיין קיימת בידיהם. מה זה מסרו נפשם עליה? עושים אותה בשמחה. רבותיי, עם ישראל מוסרים נפשם עליה על מצוות מילה, והם רואים שהיא התקיימה בידם, כולם עושים ברית מילה, דתי, חילוני, כולם. אין להם דבר על עכשיו על אלה שאיבדו את הדרך לגמרי. כולם עושים ברית מילה. לא ראינו איזה אחד חילוני שמזמין מישהו לברית מילה ואומרים לו, מה אתה דתי? מה הקשר? כולם עושים ברית מילה. כולם מביאים שזה א' בית של יהדות. ועושים שמחה. אתה לוקח את הבן שלך, עושה לו ניתוח. אחים יקרים, זה ניתוח, לכל דבר. מה זה ניתוח? לכתוך. לוקח את הבן שלך, מביא רופא, בצורך העניין מועל, הוא חותך לבן שלך ואת הבשר שלו, ואתה רוקד ואוכלים בשר ושוטים ולחיים. מה זה? מה הולך איתכם? אתם השתגעתם? ילד בן 8 ימים, עוד לא יצא מהביצה, מה אתה עושה? הקדוש ברוך הוא ציווה, אני עושה. ברית. קשר בין האדם לבין בוראו. זה לא סתם ברית חיצונית, זה בבשר. זה איפה שאתה הולך, זה נמצא איתך. הגמרא אומרת על דוד המלך שאמר למזמור לדוד, למנצח על השמינית מזמור לדוד. מה זה על השמינית? על המילה שניתנה ביום השמיני. מה קרה? אומרת הגמרא, דוד המלך נכנס לבית המרחץ ואמר, אוי לי שאני ערום מן המצוות. אין לי כלום, בית מרחץ. כשכיוון שנסתכל במצוות המילה, אמר, או, למנצח על השמינית מזמור לדוד. יש איתי גם במקום כזה, שאני לא יכול כלום, אפשר דברי תורה, אפשר כלום, אבל את הברית מילה נמצאת איתי. איזה יופי. אני כל הזמן מחובר לאבא שבשמיים. אחים יקרים, צריכים לראות, לחבר את הקשר לבורא יתברך, וקשרתם, קשר בין הבורא לבין האדם. לא לנתק את הקשר, אוי ואבוי רבותיי לחללית או למטוס שאיבד את הקשר עם מגדל הפיקוח. להיות קשור חזק למעלה. לא להיות קשורים רק לטלפון 24 שעות, קשורה בו ככלב. קשורים לשטויות ולהבלים. להיות קשורים למקור הנצח, למציאות שלנו. לאמת למענה נבראנו. איש ואישה קטן כגדול, כל אחד צריך לעצור את מרוץ חייו. הנה היום השם עשה לנו עצירה של המרוץ של החיים, כל אחד יש לו זמן בבית לשבת לחשוב קצת. תראה, אנשים קצת יותר מתבוננים, קצת יותר מבינים. אבל יש כאלה שמסכנים, גם בזמן הזה מאבדים את הקשר עם מגדל הפיקוח. הוא יושב, אומר אין מה לעשות, אז הוא כולם רואה סרטים. כל היום שחק במחשב, פאבג'י, בבג'י, גיהנום, לא יודע, שטויות, אבלים, העיקר יצרה לא ינוח ולא ישקוט. הוא לא ייתן לך לחשוב. אחים יקרים צריכים לעצור כדי לחשוב, לעצור את המרוץ, כמו שאומר הנביא, אל תהיו כסוס כפרד, אין נבין במתג ורסן לדיו לבלום, דוארים במרוצת החיים, ואין זמן לחשוב. יש לנו עכשיו זמן לחשוב. בואו נחשוב טוב, נחשוב נכון, ומהמחשבה הנכונה נגיע לחי החיים, ונחיה חיים מתוקנים, חיים של שלום, חיים של תורה, חיים של ברכה, נזכה לגאולה השלמה. אמן ואמן, שבת שלום, חודש טוב ובורך, חזקו ואמצו.